לאחר שהצהיר אבו מאזן בצורה חד משמעית על רצונו בפתרון שתי המדינות ועל התנגדותו הנחרצת לאלימות, מיהר ראש ממשלת ישראל לגנות את דברי הפיוס והשלום בטענה כי מדובר בשקרים. בתגובה לדברי נתניהו, ארגנה תנועת שלום עכשיו הפגנה מול מצודת זאב בתל אביב. בי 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 תתעורר, אבו מאזן מדבר! בי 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 בי! לצערנו, מערכת הבחירות הנוכחית, כולם מתעלמים מהנושא המדיני, כאילו שאם נתעלם, אז זה ייעלם. אבל אנחנו יודעים שבסופו של דבר, הנושא הכי חשוב היום למדינת ישראל זה הסיכוי לשלום ולהגיע להסדר ולהפסיק את הכיבוש. ולכן אנחנו כאן כדי להגיד לנתניהו, הנה תראה, מה עוד אתה צריך כדי לדעת שיש פרטנר שאפשר להגיע לשלום, ותפסיק לשקר לציבור ולומר, אין פרטנר. המפגינים ניסו להקרין על קיר מצודת זאב את הריאיון עם אבו מאזן מערוץ 2, אך המשטרה סרבה בכל תוקף. אז היום המשטרה החליטה שזה מפריע לתנועה, תמונה של מחמוד עבאס מדבר בטלוויזיית ערוץ 2 כאן ברחוב קינג ג'ורג' בתל אביב, זה מפריע לתנועה ולכן...